עובדיה, כה אמר אדוני אלוהים לאדום, שמוע שמענו מאת אדוני בציר בגויים שולח, קומו ונקום עליה למלחמה. הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי אתה מאוד. זדון לבך השיעך, שוכני בחגבי סלע, מרום שבטו, אומר בליבו, מי יורידני ארץ. אם תגביה כנשר, אם בין כוכבים, שים קיניך, משם אורידך, נאום אדוני. אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, איך נדמת, הלא יגנבו דיים. אם בוצרים באו לך, הלא השאירו עוללות. איך נחפשו עשיו, נבעו מצפוניו. עד הגבול שילחוך כל אנשי בריתך, השיעוך, יחלו לך אנשי שלומך, לחמך ישימו מזור, תחתיך אין תבונה בו. הלא ביום ההוא נאום אדוני, והעבדתי חכמים מאדום ותבונה מהר עשיו. וחטאו גיבוריך תימן למען הכר את איש מהר עשיו מקטל. מחמס אחיך יעקב תכסך בושה ונכרעת לעולם. ביום עמדתך מנגד, ביום עמדך מנגד, ביום שבות זרים חילו, ונוכרים באו שעריו, ועד ירושלים ידו גורל, גם אתה כאחד מהם. ואל תרא ביום אחיך ביום נוכרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תגדל פיך ביום צרה. אל תבוא בשער עמי ביום אדם, אל תרא גם אתה ברעתו ביום אדום, ואל תשלחנה בחילו ביום אדום. ואל תעמוד על הפרק להכרית את פליטיו, ואל תסגר שרידיו ביום צרה. כי קרוב יום אדוני על כל הגויים, כאשר עשית יעשה לך גמולך, ישוב בראשך. כי כאשר ששתיתם על הר קודשי, ישתו כל הגויים תמיד, ושתו ולעו, והיו כלא היו. ובהר ציון תהיה פלטה והיה קודש, וירשו בית יעקב את מורשיהם. והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם ואכלו. לא יהיה שריד לבית עשיו, כי אדוני דיבר. וירשו הנגב את הר עשיו, השפלה את פלישתים. וירשו את שדה אפרים, ואת שדה שומרון, ובנימין את הגלעד, וגלות החל הזה. לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת, וגלות ירושלים אשר בספרד. ירשו את ערי הנגב, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, ויתר אדוני המלוכה. גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל.